אני מפוצצת את אמא. תפסיקי, איפה מתפוצצים? אוי! או-או! או-או! איך היא מתלהבת. תראה לה להתלהב מהם לבד. איך היא עושה? שהיא מתלהב. אוי! אוי! איך היא מתלהבת. עוד! לי. לי, בוא נראה את הזר שהיה בקנה לאמא. וואו, איזה זר ליום הולדת. סידור. ליאת, את לא יכולה לתקן אותי ככה בסדר. צריכים שמש, צריך לפתוח. ליאת, את לא יכולה לתקן אותי ככה בסדר בזה. מה את אומרת? שלום, ליאת, איך את נהנית פה? ליאת, את נהנית פה? לא, אני סובלת קשה. תראו את החדר שלנו, בדיוק על הבריכה. יפה. כן. במקום שאבא יצלם אותך מתלהבת. בוא נראה לזה, תרצי להראות להורים שלך את הג'קוזי שיש לנו פה במרפסת.